הוא אלה ירושלמי, ועד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יריב קטן! צהריים טובים, קטן בשתיים, יום ראשון בשבוע, שתיים ועוד שלוש דקות כאן ברדיו חיפה. איזה ערב עגום ומביך קיבלנו אתמול בסמי עופר. מכבי חיפה הגיעה לאחד המשחקים החשובים של העונה, בהדיעה של ניצחון כפר סבא, והיא מצמקת את הפער לשתי נקודות מהמובילה. במקום זה מכבי חיפה הפסידה 1-0 לכפר סבא, משהו שפוגע, אתה יודע, סוג של הפסד קטן גדול כזה, ככה אמר לי מקודם איזה חבר פה למטה. אין ספק שזה פוגע במאבק האליפות. מרקו בלבו לא הגיע למשחק אתמול לדעתי, מבחינה מקצועית, עשה לו מעט טעויות, כל השחקנים שעלו על המגרש גם לא הגיעו, סירקו מתחת לרמה שלהם אפילו בצורה קטסטרופלית, בדקות הקרובות ננתח ונדבר על הכל. מנגד הפועל חיפה של חיים סילבס רשמה ניצחון סופר חשוב על הפועל תל אביב בבלומפילד 1-0 משער של סילבסטר. ניצחון שמביא אותה למקום השביעי ולמאבק פתוח לפלייאוף העליון, גם על זה נדבר תכף. אלן בן פורת, מה העניינים? אלן יניב, צהריים טובים. נדבר מהר, נכנסתי בדיוק לפני שנייה לאולפן, הייתי בשיחה כזאת, נכנסתי בשערה. עכשיו אתה יכול להסביר נשימה, הגעת בזמן. קודם כל אני בכושר טוב, אחי, הנשימות בסדר, כמו שצריך. מה העניינים, מה נשמע? בסדר גמור. איך עבר עליך סופש? חוץ מההפסד אתמול, אז הכל היה בסדר. הפתעה. הפתעה גדולה מאוד, תודה. גם אתה בא בדרך כלל לצפות במשחק הזה ולא מצפה שזאת תהיה תוצאה. בסוף. כן, אין ספק. תפסה אותנו לא מוכנים. גם מכבי חיפה לא הייתה מוכנה. בדיוק. אבל אותי יותר מעניין את הדעה שלך. איך אתה ככה מסכם את המשחק הזה אתמול? את כל הניהול משחק של מרקו, החילופים מלכתחילה בהרכב. אני לא אהבתי שום דבר עם מה שהיה אתמול. אני חושב שמקו בלבול אמר לא הגענו שעננים, אבל איך שמכבי חיפה פתחה את המשחק, אז כן, אני חושב שהייתה שעננות. מכבי חיפה לא ברעבה במטרה לנצח את המשחק הזה מהדקה הראשונה. כאילו, חיכית כמו בכל המשחקים, ודיברנו על זה בשידור, שהנה זה יבוא דקה 60, יבוא דקה 70, בוא נחכה. התרגלנו במהלך העונה שבסוף זה מגיע. אתה לא יכול לתת לכפר סבא להגיע לפה לסמי עופר, ולהניע כדור, ועוד דקה, ועוד שתיים, ועוד דקה, ואז הם נכנסים למשחק ויותר מאמינים בעצמם, אבל מעבר לזה, היכולת המקצועית היא מתחת מכל ביקורת, לא מספיק טובה. מרקו עשה שינויים בקו האחורי. אני חושב שהיה גם אתמול מקום לתת לעווד לשחק, גם דיברתי על זה לפתוח, לפני, לשנות לפתוח. קצת, להיות ורסטילי, לפתוח כן. ב-4-4-2, סולליך לא היה טוב נגד בני יהודה, הוא יכול לנוח, לא יקרה שום דבר, לשנות קצת, לחיות את הקבוצה, לעשות דברים אחרים, ומרקו לא עושה את זה. במהלך המשחק הקבוצה לא התפתחה ולא הלכה לשום דבר נכון. כל פעם נתקעת, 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 וזה הכל שבלוני, הכל אותו דבר, שום דבר לא משתנה. אני חושב שמרקו לא ניהל את המשחק הזה בצורה נכונה, עשה לו מעט טעויות, וגם השחקנים. חלשים מאוד, הפסד קשה מאוד, תדע לך, יש הבדל בין צמק לשתי נקודות, נשאר חמש, מכבי תל אביב מחר משחקת, יכול להגיע נגד הפועל תל אביב עם הפרש של 8 נקודות. תשמע, סביר להניח גם שמכבי תל אביב, אני לא רוצה לפתוח פה לטובתם, אבל סביר להניח שינצחו את רעננה מחר, סביר להניח, אבל אתה לא צריך כבר, כשאתה רואה את המשחק של אתמול, אני חושב שאנחנו עושים טעות שאנחנו מדברים על מכבי תל אביב ומה הם יעשו. אתה צריך להסתכל על עצמך. בין זה היה נראה רע מאוד אתמול. היו הרבה הרבה רגעים אתמול שזה היה כאילו כפר סבא ואתה שווים, והם יכולים פתאום לעקוץ אותך והם מקצו אותך. יותר מדי שחקנים לא עשו את הדברים שלהם כמו שצריך. שרי ביכולת לא טובה. כבר תקופה ארוכה. סולליך לא מספיק טוב. מרקו גם עשה טעות שהוציא את ויצחוט, השאיר את סולליך. שכנזי לא ביום טוב. אופרי ירד הוציא אותי מדעתי. זה גם עניין של עייפות, יניב, לדעתך? לא יודע אם זה עייפות. כמו תקופה פחות טובה. ואופרי ירד הוציא אותי דעתי, כמו שאמרת, 7-8 כדורים, מה אתה בונה משחק. היו הרבה דברים אתמול שהם לא מספיק טובים, שאני מצפה עם מרקו לתת עליהם את הדעת ולטפל בהם. ועוד דבר שגם דיברנו לפני המשחק, כולם דיברו על הניצחון נגד בני יהודה, שאמרתי הוא מרשים וטוב, אבל גם צריך במשחקים כמו נגד בני יהודה, גם מסתכל מה אתה עושה פחות טוב בשביל לשפר. לא רק דבר מה עשיתי טוב. ונגד בני יהודה הייתה מחצית שלמה לא טובה. העניין הוא שאתה לא הולך ומשפר. וגם החברים בפאנל, תכף אנחנו נדבר עם דורון, גם אמר, תקו היום זה קטסטרופה. אף אחד בכלל לא חשב על הפסד. נכון, נכון. ההפסד הזה מבחינת מכבי חיפה, זה בום מאוד רציני.
אני אומר לך, אני יודע, אני מכיר את המועדון, אני יודע פחות או יותר איך הדברים מתנהלים, זה בום מאוד רציני, זו סתירת לחי מאוד מאוד גדולה. המזל שצריך להתושש כבר ביום שלישי. המזל שיש לך ביום שלישי לבוא ולתקן, אבל עדיין, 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 מחובתנו לשבת פה ולדבר על מה שהיה. חד משמעית, אז אני אשאיר את זה להמשך התוכנית שתרחיב על הנושא המקצועי. עוד משהו שקרה הבוקר, ירדן שוע, ועדת משמעת, חוזר לסגל, נכנס, אתה אמרת פה שבוע שעבר כבר שבשלישי הבא נגד הפועל תל אביב ובסגל. ודורון והחבר'ה שהיו פה לקו, אמרו לי, הוא שאל ולא יהיה ולא יקרה, ואמרו לי, הוא מברי בסגל. איך אתה מסכם את הסגה הזאת של ירדן שואה? זה ילד שיאנקלה מאוד מאוד רוצה אותו במערכת, מאוד רוצה אותו במועדון. זה לא סוד, כולם רואים שמרקו לא רוצה, ומרקו והצוות שלו לא מסתדרים עם שואה, אבל הם יצטרכו לבלוע את זה, וכאן להסתדר עם שואה. ואין להם ברירה בסיפור הזה. יאנקלה הביא למרקו לידיים, יעלום לא מלוטש, אמר לו, קח תלטש אותו, תשביח את הנכס, תעשה אותו שחקן. ומרקו לא מצליח. וליאנקלה זה לא מזיז. מרקו צריך להבין שהוא צריך להסתדר עם זה, ואין לו ברירה. הוא צריך לבלוע את זה. השאלה אחרי ששחקן מתנהג כמו שהוא התנהג ירדן, איך שאר השחקנים יכולים להרשות לעצמם או להתנהג כמוהו ולך תדע מה יהיה, או מצד שני, איך הם מסתכלים גם על המאמן, ששחקן כזה עושה כל כך הרבה בעיות, ובסוף משאירים אותו גם בקבוצה. יש פה בעיה מאוד מורכבת. כולם מפסידים מהסיפור הזה. לדעתי כולם מפסידים מהסיפור הזה. איך שאר השחקנים התנהגו, אני לא חושב שהם הגיעו לרמה הזו והתנהגו בצורה כזאת מחפירה ומזלזלת כמו ששואל. אבל במידה וכן, אז אי אפשר לזרוק את זה ואת זה להשאיר. יש פה בעיה, יש פה בעיה. ואמרת משהו יותר חמור, איך השחקנים הסתכלו על מרקו? כי אני בטוח שהם יודעים שמרקו לא רוצה אותו, אבל מרקו, וצריך להגיד את האמת, אני לא אשב פה לבלבל ולמרוח פה חרטות. הוא לא קובע. יש פה נשיא, הוא לא קובע. ינקלה קובע, מי יהיה, מי לא יהיה, וזהו, והוא קבע שירדן שואה יהיה, אז ירדן שואה יהיה. ירדן שואה הוא שחקן שיאנקלה הביא אותו, הוא רוצה להשביח אותו. מרקו לא מסתדר לו, תבלע את זה והוא יהיה פה. זה מה שקורה. אותי מעניין אם היה מאמן אחר על הקווים שלא קוראים לו מרקו בלבול, ולמשל אברהם גרנט או משהו כזה. אבל אני אגיד לך, לא סיטואציה. עוד סיטואציה, אני שנים הייתי בחדרי הלבשה. יש פה צוות מקצועי שלם שלא מסתדר עם שואה. מה יקרה באימון מחר? בדיוק. איך זה ילך? לאן זה ילך? יש פה בעיה לא פשוטה. ועוד דבר אחד, מצד אחד אני יכול להבין את ינקלה. שהביא פה שחקן במיליונים. חד משמעית, עסק. פוטנציאל העתיד במיליונים, הקהל רוצה אותו, כולם רוצים אותו. ינקלה גם מפסיד פה סוג של ערכים של מועדון. כי איך יכול להיות שדבר כזה שנייה אחת בן, הבן אדם בא, עבר כל גבול אפשרי. המועדון הזה הוא חלון הרבה של הכדור לישראלי. עשה פה דברים בעבירות משמעת שלו, שוואלה, לא עושים. בן, לא יעזור. אלה דברים שלא עושים. אז מצד אחד הוא עשה דברים שלא עושים, מצד שני ינקלה מאוד רוצה אותו. גם ינקלה, אני מרחם עליו. הוא בבעיה פה. גם בדילמה. יש פה בעיה, בעיה. מצד שני אתה מחזיר אותו, אז אתה אומר, בוא נה, תקשיב, אנחנו כמועדון, תעשו מה בא לכם. חופשי, אל תבוא לאימון. חופשי, תקלל את העוזר מאמן. יש פה בעיה מאוד גדולה, ומצד שני שמו עליו מיליונים, וצד שלישי, המאמן לא רוצה יותר. כן, כן. כולם מפסידים פה. תראה, שהביאו את ירדן, אני לא מאמין שחשבו שזה יגיע למצב הזה. כי מרקו, אני חושב שמרקו לא פעל פה בחוכמה בקטע הזה. אני אגיד לך למה. הוא עשה פה טעות, אני אגיד לך מאיזה מקום. בא ינקלה, אמר פה, יש פה ילד יותר בעייתי, פחות בעייתי, הוא שלי. אני לוקח אותו כפרויקט שלי, ויאנקלי אמר את זה. מרקו צריך לקחת את ירדן שואה כפרויקט שלו. וזה אולי יתפספס. מה זה אולי יתפספס? כן, מה היה עכשיו? לא יודע. הפועל חיפה, הנה, לפני שאתה עובר למרואיין שלך לקו. הפועל חיפה עשתה ניצחון גדול אתמול. ניצחון גדול, אתה יודע, אני כל הזמן אומר שאנחנו לא יודעים איזה הפועל חיפה יקבל. וגם אתמול לא ידענו, וקיבלנו אתמול הפועל חיפה טובה ומצוינת. חיים סילבס הכין את הפועל חיפה כמו שצריך. הפועל חיפה הסתגרה, יצא להתקפות מעבר פנטסטיות, יכל להיגמר גם 3-4 להפועל חיפה. והפועל חיפה בא בתקופה מצוינת. תקופה מצוינת, וחיים סילבס עשה עבודה יוצאת מן הכלל, שצריך להגיד כל הכבוד, ואנחנו אומרים גם כל הכבוד, ניצחון סופר חשוב להפועל חיפה, שלאט לאט יכול גם לסיים את זה בפלייאוף העליון. בסדר גמור, תודה רבה, יניב. דורון בן דור, מה המצב? נלן, נלן, יניב, תורם על זה כדורגל. ביום כזה נתון, ערב שני המשחקים, היית אומר, מכבי חיפה עוברת בקלות את כפר סבא, הפועל תל אביב ממשיכה בסדרת הניצחונות מול הפועל חיפה. אבל זה היופי בכדורגל. נכון, וזה היופי בכדורגל, והנה בדיוק הפוך מה שקרה. נכון, נכון. במחזור האחרון. דורון, אתמול בערב בסמי עופר, לפני שנגיע לשואה, ואני אתקן אותך על כמה טעויות שטעית השבוע שעבר, אבל בסדר, כולנו בני אדם. הייתה אכזבה ענקית, אם אני לא טועה, שמעתי אותך בפריגם, אומר, תקו זה קטסטרופה, משהו כזה, ובסוף אתה גם מפסיד משחק הזה. תן לי קצת התגובות בתוך המועדון. אין ספק, האכזבה היא אכזבה עצובה. אתה אמרת הדבר אולי הכי נכון, שאין הרבה זמן לבוא ולפקוט, יש כבר ביום שלישי משחק, וזה הדבר הטוב ביותר שיש במפרד מכבי חיפה. אז נכון שיש כאלה שגורסים במועדון, שזה לא משנה אם זה התיקו או הפסד, כי מבחינת נקודות זה 4 נקודות או 5 נקודות, זה עדיין אותו הפרש מבחינת משחקים, כי זה משחק וחצי. ולכן אני אומר, אבל עדיין היו לא מעט בעיות.
מרקו בלבול, אין ספק שהוא קשל אתמול. מה זה לא מעט? המון, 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 המון בעיות. קשל, רק שנייה, קשל המון. ומי שיסתכל על מרקו בקווים, וואלה, יניב, זה לא היה אותו מרקו שאנחנו מכירים במשחקים הקודמים. למה? אבל למה? מה קרה? לא יודע, אם שמת לב, מי שחדי העין שמים לב, פחות אסרטיבי, פחות אחד שבא ומשתולק קצת על הקווים. אז אולי הוא לא בא למשחק מוכן, אולי הוא בא בשעננות. לא יודע לבוא ולהגיד לך שהוא בא בשעננות. אז מה קרה? מה? אתה אומר לי שהוא ירדו? מה? ברמות האלה בשעננות, הוא מרקו מבין היטב שהקבוצה השנייה מסתגרת ותסתגר, אבל משהו קרה למרקו לדעתי במהלך המשחק הזה. וכשאתה מסתכל באמת על ההתנהלות, על שפת הגוף שלו, כמו שאני אוהב לראות את זה, אין ספק שזה לא אותו מרקו. עכשיו, לא בגלל זה מכבי הפסידה. עכשיו אתה בא ואתה מתחיל לנתח את הסיבות, ומקצועיות לא חסר מפה עד הודעה חדשה, ואתה מנית חלק מהסיבות. עכשיו, אני אומר עוד פעם, באמת, עם כל הכבוד לליו, המגן הימני שהבאת, ובסדר, הבאת מגן זר, על הראש של מגן זר, לא אוהב, לא משתגע על זה, אבל יבואו ויגידו, בוא נגיד שזה לא, בוא נגיד שזה לא החיזוק שכולנו ציפינו בינואר. הגיע ינואר, לא בשביל זה. לא בשביל להביא מגן. זה לא מה שישדרג אותך באיזשהו מקום. ואני אגיד לך עוד משהו, את מה שדיברנו בפתיח של ליאו הזה משחק, אני הייתי בטוח שמגיע שחקן שיכול לשחק משחק שלם. אני אגיד לך מה אני לא אהבתי. הרי אתה בא למשחק בהדיעה, שאתה הולך להחליף שחקן בדקה 60 מראש, או לפני המשחק כבר הפסדת החילוף. איפה נשמע דבר כזה? אני חושב שבאו בחשיבה הזאת, כי חשבו שהולכים למשחק קל, יש 2-3, נוציא את ליאו, נכניס את מבוקה, החשיבה מההתחלה הייתה נכונה, הפסדת החילוף. יש לך סתיו נחמני בסוף, אם אין לך עוד חילוף, תכניס את הילד, יש לך עוד חלוץ, החשיבה מההתחלה לא הייתה נכונה. בדיוק, וכשהחשיבה מההתחלה היא לא נכונה, הנקודה הפתיחה שלך היא כבר לא טובה. ולכן כשאני מסתכל בסופו של דבר, נכון, יבואו ויגידו במכבי, על כמו שאמרו לי, תשמע, כל הזמן אתם באים בתקשורת על העובדה שהוא לא עושה רוטציה, לא עושה רוטציה, הנה, כשעשה רוטציה, גם לא טוב. די עם הבולשיט הזה, נו. בסופו של דבר, חבר'ה, מבחן התוצאה. אם אתה עושה רוטציה, אם אתה עושה רוטציה, למה הוואד לא פותח? תעסק ברוטציה, צריך עם 4-4-2, תפתח, תגיד, יכול להיות דורון, שאלה, שאלה, דברים שאני לא יכול לקבל אותם, איך יכול להיות שכפר סבא מגיעה לפה, קבוצה אולי אחת החלשות בכדורגל הישראלי, אתה לא לוחץ אותה? אתה לא עולה עם שתי חלוצים לקפוץ על הבלמים של כפר סבא, הם הגיעו בלי 4 שחקני הרכב, זה לא הגיוני, אתה לא יכול לתת להם שחק פה כאילו אנחנו במתנס. יניב, לא היה רצח בעיניים אתמול, לא ראית את אותה תשוקה שאנחנו רגילים, לא ראית את הקבוצה, את עושה, אם אני לא טועה, מתי, בפעם הראשונה בכלל בעטו לשער, אם אני לא טועה, זה בכלל היה למסגרת, שאולי סיכנו, זה היה במחצית השנייה, זה רחוק מאוד מלשכנע, וגם אם זה היה במחצית השנייה, אני לא זוכר בדיוק, זה רחוק מאוד, זה היה כל דרדל, לא, משהו לא אמיתי היה במשחק הזה. האכזבה יותר גדולה היא, שהגעת למשחק של סוג של מני טיים, להוריד את הפער לשתי נקודות, אם מכבי תל אביב מנצחת מחר, אתה מגיע ביום שלישי, הפרש של 8 נקודות, שזה כבר, אם אתה לא מנצח, אתה כבר הולך לים. אתה לא תנצח את הפועל תל אביב, אתה הולך לים. יפה, וזה כל הסיפור. עכשיו, אתה דחקת את עצמך בעצם לפינה. מכבי חיפה דחקה את עצמה לפינה. היא היום, מיום שלישי, משחק קריטי עבורה. הרי ברור וסביר להניח שמכבי תל אביב תנצח גם את רעננה, עם כל הכבוד לרעננה. ומכבי חיפה באה מול הפועל תל אביב, שאחרי שההפסד שלה תבוא, וגם היא תילחם על המקום שלה בפלייאוף. בהחלט משחק קריטי מאוד עבור מכבי חיפה, אחרת זה חלילה וחס עלול לעלות גם בסיטואציה הכי קרואה ל8 נקודות, ואז בעצם אתה אומר, חמוד שבית"ר ירושלים מתחילה לצמצם פערים, גם פה אתה מתחיל להסתכל. ואתה יוצא לטדי אחר כך. עכשיו בוא נהיה גם אמיתיים, ובוא נסתכל ונבחן אחת לאחת. נכון שמכבי השנה מרגשת ועושה דברים גדולים, ומרקו עברית הקבוצה והכל פיקס, ועדיין הסימן לשאלה הגדול ביותר, האם מכבי חיפה, יניב, עם כל זה שאנחנו רוצים לבוא ולראות את הקבוצה הזאת אלופה, האם זו הקבוצה שאתה חושב שצריכה באמת לקחת אליפות? האם זו הגנה של אליפות? כשאתה רואה את הבעיות בהגנה, קיבלת סתירת לחי מאוד מצלצלת, אפילו אני שיושב פה כל הזמן ואומר אפשר, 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 הלכתי הביתה כל כך מוכזב, אני לא הייתי בסמי עופר אתמול, אבל ראיתי את כל המשחק, אתה יודע מה הכזב אותי דורון? הגישה. אני אומר לך, הגישה כל כך הכזבה אותי. מכבי חיפה, זה פעם ראשונה, אבל היא לא יכולה, שאני ראיתי גישה. אבל אני לא מדבר על היכולת, ואני תכף אגיע ליכולת. הגישה כל כך הכזבה אותי. לא יכול להיות ששחקני כפר סבא רצים עם כדור, ומלווים אותם, והולכים אחריהם, וכדור ראשון מגיעים כפר סבא. הם באו יותר רעבים ממך. אתה לא יכול להרשות לעצמך שהיריבה שלך תהיה יותר רעבה ממך. יכול להיות שהתבלבלנו קצת. לא יכול להיות שהתבלבלנו קצת. אני חושב שהשער שספגת משקף את כל מה שקרה במשחק הזה. אני חושב שהשער הזה, ראית איך שנטע לביא לא מצליח שם לסגור את מי שצריך. רך מדי, רך מדי. מה זה רך מדי? וזה יכול להיות שפה כבר, בן דיבר על העיפות, יכול להיות שפה כבר זה באמת העיפות נוטט את אותותיה. ראית את הסגירה הלא נכונה שם, מי זה היה שם סטן שרדף אחרי הסקה שלו? חפשי וסן מהכם, הכדור נכנס ביניהם. וכן, היו צריכים שם לסגור, ואיפה הקישור שהיה צריך לסגור? ואתה אומר לעצמך, ריבונו של עולם, טורון, אבל לאורך זמן, אתה צודק במה שאתה אומר, אבל תוך כדי המשחק, אתה רואה חצי ראשון שהדברים לא הולכים, אתה מוציא את ויצחוט, משאיר את סולליך ביום כזה חלש, אתה מכניס כבר את מוחמד עוואד על הכנף. מוחמד עוואד הרי עשה 7,500 גולים כחלוץ 9 תותח, הוא לא שחקן אגף, זה זועק לשמיים, אז למה?
מה זה הקיבעון הזה? מרקו חייב לצאת מהקיבעון, זה לא הגיוני. ואז עוד דבר, אין לי כלום נגד מקסים, אחלה מקסים שבעולם. אתה חייב לעשות גול, יושב לך סתיו נחמני על הקו. למה יש את המחלקת נוער? למה יש חלד מהנוער? תן להן לצחק. אני ראיתי אותו כמה פעמים, הוא שווה רבע שעה אתמול. לגמרי, ואני חושב שבאמת, מאמין, עד כמה שבאמת אנחנו רושים כבוד ומאוד מעריכים את מרקו. מה זה קשור? מה זה קשור? רגע, צריך לצאת מהכיבון, ולא כל הזמן אותה שיטה. החוכמה היא לעבור, תוך כדי משחק גם למערך קצת שונה, מערך שיענן טיפה. אני אמרתי אתמול, דורון, אמרתי אתמול לפני המשחק לך ולתום בשידור, שאני חושב שמרקו טועה. הוא צריך להיות ב-442 עם מוחמד עוואד ורוקביצה, וללחוץ כמו מטורף על הגנת כפר סבא, ולא תתם להיכנס למשחק, ועוד פעם זה קרה. לגמרי, ואני חושב שגם קבוצות למדו שאם הם לוחצות את נטע לוי והתחילו אתמול ללחוץ, יש פה בעיה למכבי חיפה. אין ספק, ברור. ואתמול פעם ראשונה ראיתי את קווין, מי זה היה שם, רוצ'ט, לוחץ כל פעם מחדש את נטע. חבר'ה, זה לא היה אותו. קבוצה שתגיע ודיחץ על נטע, נטע יהיה בבעיה לא פשוטה בכלל. מכבי תהיה בבעיה, עזוב אותי רגע, נטע יהיה בבעיה, מכבי בבעיה. עוד דבר, אתה יודע, חוליית הגנה שלה לא מתפקדת והיא לא הכי טובה. אתמול אופרי ירד, ואני חייב להגיד, הוציא אותי מדעתי, דורון. הוא איבד 7-8 כדורים. הוא בא לבנות משהו בבסיס אתמול של המשחק לא היה נכון. מרקו לא יכול לתת יד לדבר הזה, לא יכול להיות שאופרי ירד, לוקח כדור, עובר את החצי, מנסה לנהל את המשחק. תן פס, אל תעבור את החצי. אתה יכול לנהל משחק במכבי חיפה? תגיד, זה נראה לך הגיוני? לא נראה לי הגיוני. אבל מה זה 7-8 כדורים? הבן אדם נותן לי כדורים בין 2. שב מאחורה, מה זה? מסכים איתך, ואז אני עוד פעם חוזר איתך לאותו שפת גוף של מרקו אתמול, שהכל כאילו היה נרוונה כזה. אז ככה זה נראה. בדיוק. היה חסר לי, מה לעשות? היה חסר לי מרקו שצורח, שצועק על הכוון הרביעי, על השופט הרביעי. שבוע שעבר אמרתי לך שואה נגד הפועל תל אביב משחק, אמרת לי לא יכול להיות מושאל, סיים את הסיפור שלו. אתה רואה? אני, כן, אני, הערכה שלי היה... הערכה שלך או מי שדיבר איתך במועדון? לא, הייתה חד משמעית הערכה שלי ממה ששמעתי מהאנשים, שבאמת עדיף להשאיל אותו, אבל זה לא העניין. היה פה באמת את מרקו ביום חמישי, וכשהייתי ביום חמישי באימון, הבנתי שמרקו, אם ציין כאלה נותן הוראה, לא נותן הוראה, לא משנה, מכבי חיפה סובלת מסגל. עניין פה, מה זה כן משנה או לא משנה? עם כל הכבוד למרקו, ואתה יודע כמה רספקט יש לי למרקו, אם זה תלוי במרקו, שואה כבר לא נמצא. ינקלה שחר קובע בלעדי. ואז נניח שאתה צודק. אל תדלג על דבר. רגע, לא, הייתה לי שיחה, בוא, תקשיב, היה לי באימון שיחה עם מרקו. די כבר, תקשיב, אני מכבד את מרקו לא פחות ממך. ינקלה שחר קובע בלבד, אם שואה יהיה או לא יהיה. חד משמעי. ברור שהוא הבעל המאה, הוא בעל הדעה, מבחינת מרקו והצוות שלו, פול והעוזר מאמן האנגלי וכל הסביבה שם, שואה מבחינתם לא יכול להיות, אבל הם לא קובעים. הם לא קובעים. כן, אבל כשאתה רוצה לנתח, נניח שאוקיי, הכל בסדר ואתה צודק, בעל המאה הוא בעל הדעה ואין כאלה שחר הוא קובע. ועדיין, אני אומר, אם יש פה מאמן כמו מרקו, שצריך לבוא ולקבל החלטה, נניח, לשחרר את שואה, עם מה הוא נשאר? אבל גם ששואה נמצא הוא לא נותן לו לשחק, תגיד, על מה אתה מדבר? לא, זה שהוא לא נותן לו לשחק, זה כבר בעיה אחרת. אתה מצחיק אותי בדוגמה שאתה נותן, הרי שואה נמצא פה, הוא לא סופר אותו, אז על מה אתה מדבר עכשיו? אגב, זה בעיה של מרקו ושל שואה ביחד. ברור. דורון, כולם מפסידים מכל הסיפור, אבל צא מנקודת הנחה, אני לא רוצה שתגיד את זה, זה בסדר, אני אגיד את זה, זה נשמע לא טוב, אבל אני אגיד את זה. מרקו לא קובע שום דבר בסיפור הזה, מבחינת מרקו השואה בכלל לא קיים. ינקה לשחר איתיל וטו על העניין הזה ששואה יהיה, ואני גם יכול להבין אותו, אבל קרה פה כמה דברים. אני אגיד לך את זה, אני לא יודע אם שמעת את הפתיח, אני חושב שכולם הפסידו מהסיפור הזה. סיפור לא פשוט למכבי חיפה. שואה הגיע כטלנט, כיעלון לא מנוטש, בוא נטש אותו שיסחוף את המועדון ויקח אותו קדימה. מרקו נכשל איתו מקצועית. ינקלה הביא אותו במיליונים. ינקלה חייב לשמור אותו בפנים, אבל מצד שני, אם הוא שומר אותו בפנים, מה אתה מקרין החוצה, דורון? כערכים של מועדון. הבן אדם הזה עבור כל גבול אפשרי. יש פה בעיה, אתה מבין? נכון, ואני אומר עוד פעם, יכול מאוד להיות שזה גם לא הסיפור האחרון של ירדן שואה. אני לא יודע. עצם העובדה שמכבי חיפה... אבל איך מרקו היום בחדר הלבשה, שהשחקנים יודעים שהוא לא רוצה אותו, הצוות המקצועי לא רוצה אותו. שואה נכנס היום לחדר הלבשה עם הראש למעלה. מה קורה? שואה, בוא נעשה סדר. שואה גם היום עמד לוועדת משמעת, ועל פי מהקריטריונים גם נכנס, וצריך לזכור שזה שתי עבירות שהוא נכנס עליהן, ולכן הכנס הוא יותר מ-8,000 שקל כנהוג בחוק. רק שנייה, רגע, אני אעשה סדר. התקלחתי הבוקר שעה וחצי, אתה מנסה לסבן אותי עוד פעם. די, רגע, תן לי לעשות לך סדר. עכשיו אתה אומר שואה בא עם הראש מורם, מה אתה רוצה להגיד לי, שמרקו התחופף? מבחינת מרקו בלבול, מבחינתו שואה לא יכול להיות בכפר גלים, אבל הוא לא קובע. חד משמעית. אז אם אכן הדברים שלכם נכונים, זה רע וחמור מאוד שמאמן. למה אתה חושב שלא נכונים? הבן אדם גם שהוא נמצא הוא לא סופר אותו, ועם כל הבעיות האלה הוא והצוות שלו לא רוצים אותו, ולי זה ברור כשמש. הוא לא קובע אבל. ואני לא אומר את זה שבגוע למרקו, אני בחיים, אתה יודע שאני לא אפגע בו. אבל אני אומר את האמת, והאמת היא כזו. צריך להגיד את האמת. אוקיי.
ונניח שהאמת שלך היא האמת הנכונה. עכשיו בוא ניקח אפשרות אחרת שמרקו מחליט לשחרר את שואה ושחר מסכים. עם מה אתה נשאר? זה כבר סיפור אחר, אתה לוקחתי דוגמה שהיא לא נכונה. אבל למה אתה לא חושב שהשיקול הזה היה גם אחד השיקולים של מרקו? אבל ששואה נמצא פה הוא לא נותן לו, על מה אתה מדבר? זה כבר סיפור אחר, הוא לא נותן לו. לא, אתה מצד שני אומר אסור לשחרר אותו כי אין, אבל הוא לא סופר אותו. דורון, עזוב, עזוב. לכן מרקו צריך לדעת איך כן לשתף אותו. לא תהיה לו ברירה. מרקו בא בו, יצטרך. גם אני לא אהבתי את העובדה ששואה במשחק מבני יהודה תל אביב, נראה מי שמסתכל במעין, אומר וואלה, בן אדם אפילו לא מתחמם, זה נראה כמו השפלה. ואז אתה אומר, זה דורון, מרקו עשה טעויות מקצועיות עם שואה, אין מה לעשות. אין מה לעשות. רק מרקו, כולם ביחד. גם מרקו עשה טעויות. אין ספק, והיה צריך לתת לו אבל ברור, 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 אבל אני חושב שהיום זה מציאות אחרת. מרקו ברבו יצטרך למצוא את הדרך לשלב אותו. עם הניסיון שלך, שעברת לא מעט שחקנים גם בעייתיים, מה אתה חושב שעכשיו צריך לקרות? האם מרקו וישועה לא צריכים למצוא את שביל הזהב כדי כן שהוא יקבל את הדקות? הרי יודעים את הכישרון שלו. מרקו יצטרך לבלוע את הגלולה המרה וכן למצוא את הדקות לתת לשועה שחק. אוקיי, שיבלע, מה קרה? ברור, זה מה שאני אומר. שיבלע. אין לי בעיה עם זה. ברור, מועדון הביא נכס במיליונים, שיבלע. אין מה לעשות, אין מה לעשות, לא תהיה לו ברירה למרקו, הוא יצטרך לעשות את זה. לא תהיה לו ברירה. אגב, אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך משהו, ומקצועית, אתמול שאתה רואה את מכבי חיפה. מה, שואה, לא חסק לי מסולליך, לא חסק לי מביא זכות, חלס, נו, די. דורון, אני יודעת, צריך להיות בהרכב, לא קשור לכלום. דורון, זה סיפור אחר. אגב, יש פה עוד בעיה. יש פה, עוד פעם GPS, טוב, GPS, טוב, עזוב, אין לי זמן לזה. מה לעשות, למה אתה חושב שהוא בחוץ? לא, אין לי זמן לזה, אין לו ברירה, גם אם ה-GPS שלו יהיה מינוס 20, הוא ישחק מהיום. אוקיי. ואתה תראה את זה, כמו שאתה אמרת לי, הוא יהיה מושאל, כי אמרו לך שהוא יהיה מושאל, אז הם טעו כל מי שאמר לך. דורון, אני חייב להתקדם. רגע, דורון, אני אמרתי גם את המניה. אוקיי, אוקיי, כן, דורון, דורון, עצור, עצור, הפועל חיפה, דורון, אין לי זמן. אני חייב עוד דקה פרסומות. חיים סיבס הגיע אתמול לבלומפילד, מהר בשתי דקות, עשה ניצחון סופר חשוב, הגיע ל3-4 מצבים, שיחק אותה אתמול חיים. לגמרי, הניצחון, אני חושב, הכי חשוב של הפועל חיפה העונה, הכי חשוב, מכיוון שזה היה צומת דרכים, הפסד, והם היו יכולים להגיד שלום ושלום ולא להתראות לנושא של הפלייאוף העליון. כל משחק מבחינת הפועל חיפה, גמר גביע, השיחוק הזה, ואמרתי, סירושטין וסילבסטר, כמה שקודם לבוא בביקורת על הפועל, הם עשו לדעתי את הרכש הנכון ביותר בחלון העברות הנוכחי, והם עוד אמורים ורוצים להתחזק ברוסלן ברסקי, שאם הם הצליחו לצרף אותו, זה גם חיזוק משמעותי, רוצים אומנם את שוינפלד ממכבי תל אביב, והוא מעדיף ללכת לליגה, לשחק בארצות הברית. אז אני לא רואה את זה קורה, ועדיין עשו בהחלט שידור לכל ניצחון סופר משמעותי וחשוב. זה נכון שהפועל חיפה יכלה להכות בו, אבל סילבסטר, כמו כפפה ליד, אמרו לוסיו, שמוע, ואמרתי לכולם, סילבסטר זה כפפה ליד, וזה בדיוק ככה, ואני חושב שזה נכון עשתה הפועל חיפה, אבל חבר'ה, זה עוד לא נגמר, שים לב טוב חדרה, הוא ככה ניצחון אדיר, הפועל תל אביב עדיין בתמונה, לכן הפועל תל אביב... כן, אבל ניצחון אתמול השאיר את חיים והחזיר אותו חזק לתמונה כמו שצריך. שאיר אותם בחיים. נכון, חד משמעית. שבעה שחקנים פצועים, לא שבעה, זה לא משנה, לקחו ניצחון גדול. אז עכשיו לא מדברים על הפצועים. הלאה, יפה, רק שאם יפסידו לקריית שמונה, אל תגיד לי פצועים. אמא, עכשיו אומר, הם ניצחו למרות הפצועים. אבל שיפסידו, אמרת לי שלא פצועים. אבל מה אתה רוצה? זו האמת, אבל זה עובדתי. שמפסידים יש פצועים, שמנצחים הם פצועים. אלק, תאמין לי. יניב, אתה מרגיז לי את הדם. תגיד לי, למרות הביאו פה רכש, באמת שצריך לדעת להחמיא, סילבסטר זה שחקן, אתה מסכים איתי להפועל חיפה הוא שחקן. וסירושטין הוא בלם. נכון. עשו פה באמת עבודה יפה. כן. תקנו. למה אתה לא אומר לי על הפצועים אבל? אחרי הפסד אמרת לי כולם פצועים, זה בעיה, אפשר להבין אותך. אבל מה אתה תגיד לי, למה ואתמול למה, שיחקו כזה טוב? אתמול הם היו גרועים, אבל לקחו ניצחון. לא, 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 אתה לא ראית את המשחק, אני ראיתי את המשחק. הפועל חיפה לא הייתה גרועה אתמול. אל תתבלבל, הפועל חיפה לא הייתה... לא, לא הייתה גרועה. יואב אמר לי שהם היו גרועים. יואב אין לו מושג בכדורגל! מה הוא מבין בכדורגל? יואב, זה אינדיקציה לכדורגל? אמר לי אתמול בלילה דורון משחק גרוע שלנו. אין לו מושג בכדורגל ליואב קץ. אני אומר לך, אין לו מושג בכדורגל, ואני חושב שאתמול הפועל חיפה עשתה משחק טוב מאוד. דורון, אני חייב לצאת פרסומת. אגב, יואב אמר לי שמישהו בארץ, הם מנצחים לו מעט. אז שיישאר, ושיחליף את סילבה, שחיים יהיה העוזר שלו, ושיואב יהיה מאמן. ואתה מנהל מקצועי. יאללה, דורון, פרסומות. ביי, ביי, פרסומות, חברים, וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. עכשיו בחלד הדאווי, באים, לוקחים ונוסעים. המסעדה המזרחית הידועה ביותר בחיפה, שולחת אתכם הביתה עם כל הסלטים, הבשרים, התבשילים והמתאמים. חלד הדאווי, כביש דורי בתחנת הדלק, ואפשר גם להזמין בטלפון. 8-32-29-24. הרגע שהיא אמרה לך כן, הרגע שהבן שלך התגייס, הרגע שהנכדה שלך נולדה. הרגע שעמדת מול המראה וראית שוב חיוך מלא שיניים חדשות.
אנחנו מרפאות דוקטור יגאל בלן להשתלות שיניים, ואנחנו גאים להיות שותפים לאלפי רגעים משני חיים. עצור לרגע, קבל החלטה ונחזיר גם לך את החיוך לחיים. 1-800-302-301 דוקטור בלן. חברי ההסתדרות נהנים מכרטיס אשראי מקס ביחד בשבילך, המעניק כתבות על אטרקציות, מסעדות, סרטים, הופעות ונופשים בארץ ובחול. הצטרפו עכשיו ותרוויחו כוכבית 6321 או באתר מקס. ההצטרפות חינם, כבר אמרנו? הנפקת הכרטיס מוצעת בעבור חברי ההסתדרות, החברים במועדון ביחד בשבילך, וכפופה לאישור ולתנאי חברת מקס ולהסכם ההצטרפות. לידיעת ציבור הנהגים, בימים ראשון עד שלישי, בתאריכים השניים בפברואר עד הארבעה בפברואר, בין השעות 10 בלילה ועד השעה 5 בבוקר למחרת, תחסם הנסיעה בכביש 22 מהקו לכיוון העיר התחתית וגשר פז. אנא שימו לב להסדרי התנועה ולשלטי ההכוונה במקום. מתנצלים על אי הנוחות ומודים לכם על הסבלנות. חברת יפה נוף. להרגיש הכי רענן גם בחורף. עכשיו בסניפי בי, מבצעים מפנקים. לדוגמה, הוואי שמפו או תחליב רחצה 750 מיליליטר רק ב6.90 ליחידה. קרליין מולטי אפקט קרם יום או לילה 50 מיליליטר רק ב27.90 ליחידה. ספיד גרון 30 מיליליטר רק ב34.90 ליחידה. ועוד מאות מוצרים שבמבצע. בתוקף עד 17 בפברואר, כפוף לפני המבצע. מהרו לסניפים. בי, פארמי בית שופרסל. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20 יניב קטן. חזרנו, מה קורה ליאור? אהלן, מה נשמע? כל טוב גבר. ליאור, מה העניינים? לקח לי איזה שנייה, מה העניינים גבר? מה שלומך? טוב גבר, מה שלומך? יופי, תודה, כן, אני איתך. אתה זוכר, דיברנו בעבר, שאמרתי לך, אני מוריד את הכובע, בלבול וזה, ואמרת לי כל הכבוד. כן, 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 כן. שמע, עכשיו אני לא רוצה להיות סטייק, להגיד לך אין לזה, אבל... תגיד את דעתך, הכל טוב, אנחנו נתחיל. כאילו מותר כל אחד והדעה שלו, נכון? בזה אנחנו עולים. נו. עכשיו אני מקווה שמה שאני חשבתי באופן אישי, לפני חודשיים, שלושה, עכשיו זה מובן. בלבול, זה לא זה. אוקיי. בסדר, זכותך המלא. זכותך. אתה שבוע שעבר אהבתי משהו שאחד שאמרת. שאמרת, אני מס לי כבר לשמוע בלבול בא, ייצב, שכל פעם מגינים עליו, שהוא בא, ייצב. אמרת, חלס, כבר חזרנו, ייצב, בוא, ממשיכים הלאה, נכון? נכון. בקפיצת מדרגה הזאת שאנחנו כבר צריכים להיות בה. אנחנו לא יכולים כל זמן להישען, ייצבנו, סידרנו, מה היה פעם עכשיו. אנחנו כבר במקום אחר. תקשיב, נשמה. מה שקרה אתמול, זה יכול כבר לקרות לפני חודשיים, פשוט בוא תמיד היה לנו את ה-10 דקות הטובות האלה שגמרנו משחקים. אוקיי. אתמול זה לא היה. נכון. נכון. ותקשיב, אני רוצה להגיד לך שהסדר הזה, זה לא משנה כרגע, גם אני גמר 0-0, אותו דבר. אוקיי. זה אותו דבר. 0-0, 1-0, זה היה נוח. כן. אבל משהו פה צריך לקרות, שמה, החוסר עונים הזה, זה שהוא לא מקשיב לאף אחד, הוא מקובע. מרקו בשלו. אבל תראה, באיזשהו מקום, באיזשהו מקום. אתמול לפי דעתי, אני פתיחה שמשפט הקרוב בקדה, כי חשובה לידי עכשיו. אתמול לפי דעתי, ואני לא מה... ושאלות עכשיו, אני לא מהאלה שאוהבים את ברק בך. ממש לא. אני בכלל לא חושב שהוא גם הוצחה שאני פה טוב. אוקיי. אבל הוא גמר אתמול. מי זה, מרקו? מרקו גמר אתמול. יכול להיות. אני אגיד לך שהוא גמר אתמול, הוא ייתן לו לסיים את העונה. יכול להיות. מרקו גמר אתמול, תקשיב. יכול להיות. מקום שני, שלישי, זה אותו דבר. יכול להיות. לא, סליחה, ניסן קניאס אמר אתמול, סליחה. זה לא משנה, אם לא אליפות, זה לא משנה. אגב, אני אומר את זה כל הזמן, אני חושב שכל עונה במכבי חיפה מלבד אליפות, זה לא שווה, אין פה, אני, לא מעט אנשים במערכת כועסים, אלא אומרים לי שאני מערים את מד הלחץ, אז אם הם לא יכולים לחיות בלחץ, אז שילכו לזה יעבוד בקבוצה אחרת. בגדול אני יכול להגיד לך שהאכזבה היא עצומה, האכזבה היא גדולה הרבה במה שאתה אומר, הוא כל כך נכון, שהיו הרבה משחקים שבאיזשהו מקום, למשל נגד בני יהודה, יכולת היה 2-2 יותר קרוב, ועשית את 3-1, אבל אתמול היו כל כך הרבה טעויות, כל כך הרבה דברים לא נכונים, גם בהרכב שעלה, גם תוך כדי ניהול המשחק, היו לא מעט טעויות, הרבה דברים שזקו לשמיים. בילד שלי בן 9, שהוא עוד מכה בחס הצרוף, ילד בן 9, הוא אומר לי, אבא, סולליך צריך לצאת החוצה, דקה 20. ילד בן 9. סינטאיו ביום רע מאוד. אגב, ומרקו בטעות שלא מוציא את ויצחות, אתה מבין? ויש פה טעויות גדולות. זה מה שאני אומר, ילד בן 9, נשבע לך, יניב, חבר, באמת, אני אומר לך, ילד בן 9, רואה דברים שאני אומר, כי בינימט, יש שם את ההוא שמעללים אותו מאנגליה.
ואלו גרופס הזה, ויש שם את אלברמן, ויש את בלבול, ויש את אנטמן. אני לא מבין, מה, לא רואים דברים? יכול להיות שם. עוד הלגדות הקטנה שאני חייב להגיד אותה, בפאנל יום שישי, ניסן קייס בקח עם איזה אוהד שאמר לו, מה, באליפות הגדולה של 93-94, ש-28 צפון תחת רטקו שלא הפסדו, היה, איך זה נקרא, היה, איך קורא, שפינגל עשה רוטציה עם נעל מזרחי, אז אני רוצה להגיד לניסן קניה, שלא רק ששפיגל עשה רוטציה, באותה עונה אולצמן גמר עם 11 גולים, וגצקו גמר עם 9 גולים, והיה משחק אחד נגד נתניה 2-2 בחוץ, ששפיגל החליט לא לשחק עם אלון מזרחי, והוא פתח... תראה, הדוגמאות האלה... עם גצקו ואולצמן, אני חייב להגיד לך... והוא ניפה את מזרחי, אז כן, שמע, לא יכול להיות מצב שאין פה רוטציה, זאת אומרת, בחיפה. אני חייב להגיד לך שבאיזשהו מקום, כל הביקורות נכונות, ואין מה לעשות, צריך להגיד את האמת. גם אני יושב פה לא מעט פעמים, וחושב ואומר שהדברים הם באיזשהו מקום כן הלכו למרקו, כמו שהוא רצה, אבל זה לא מספיק טוב. כרגע, זה לא מספיק טוב. הוא יורד בעצמו. כן, בסופו של דבר. הוא לא יורד באף אחד, הוא יורד רק בעצמו. כן, אבל הוא עצמו, בסופו של דבר, זה מועדון שלם, זה קבוצה שלמה. אני חושב שהאכזבה העצומה אתמול, שהיית מרחק לצמק לשתי נקודות, והגעת נגד קבוצה שכביכול, אתה יודע, על הנייר, אתה חייב לעבור אותה. אתה לא חייב להפסיד לכפר סבא, גם אם אתה עולה עם חצי קבוצת נוער. אתה לא יכול לעבוד בגישה כזאת. מרקו אמר אתמול, ליאור, דיבר, לא היית... ליאור, שנייה, ליאור. בלבול חתום, אמרתי להם, תקשיבו, עד שאני לא רואה חוזה. לא, לא, לא. גם זה דורון אמר לי, וניסן אמרתי, חבר'ה, אתם חיים בסרט, לא חתום ולא נעליים. הוא חתום. לא חתום. אני אומר לכם, לא חתום. אני מכיר את המועדון בעל פה. הוא לא חתום ולא נעליים. הוא רחוק מזה. גבר, אני יודע מה אני אומר. תאמין לי. הם כל אחד והשיקול שלו ואיך שהוא רואה את הדברים. דורון אמר לי במועדון אומרים כן. ניסן אומר כן. אני אומר לך שלא. ליאור, אני חייב להתקדם. אני חייב, אני חייב. ביי, ביי גבר. מה קורה דודי? צהריים טובים, מה נשמע יניב? מצוין, תודה. תראה, אני במהלך השנה עולה לך הרבה, ואני אמשיך ויגיד שלא ייתכן, לא ייתכן ששחקן ש-15 שנה הוא 9 והוא מרכז רחבה, והשבוע אפילו דיברתי עם מישהו, מאמן שאימן אותו, לא ייתכן שמוחמד אוהד ממשיך כל משחק להיות בצד הימני. מסכים איתך. תשמע, כמה אפשר? אתמול בשידור, דקה 55 או 7 שאוהד נכנס, אמרתי בשבת של כדורגל, איך זה יכול להיות שילד שנתן 500 גולים כ-9 ו-9 יוצא מהכלל, משחק באגף. הוא נכנס והוא לא יכול לעשות שום דבר באגף. הוא יכול להיות בסדר ונחמד מדי פעם איזה הברקה, אבל זה לא התפקיד שלו. אני בכלל, דודי, לפני המשחק, אני לא יודע אם שמעת, אמרתי שאני פחות אהבתי את הרכב, אני אסביר גם למה. בסוג של משחק הזה שאתה בא סכמון כפר סבא, אני לא אוהב זה שיש חלוץ אחד. נכון שהרוקה ביצע אחת כמו סכין, אבל בוא תשנה, תעשה 4-4-2. אני אמרתי, אני אתמול הייתי פותח גם עם עמד וגם עם רוקה ביצע. 2 משחקים בשפיץ, עם כל הכבוד לסולליך שלא היה מספיק טוב לגלמי יהודה. גם אתמול הוא אכל לשבת בחוץ, לא יקרה שום דבר. תעלה עם שתי חלוצים, תפתח בלחץ, תעלה כמו מטורף, אפילו אולי משחק לחץ. אני חושב שאתה צודק מאוד בקטע הזה של מוחמד עוואד, בצד, לא... אבל מרקו משחק, אומרי לי, ב-4-3-3 והוא לא משנה. אז שעתים את השיטה לשחקנים. כן. אני אגיד לך יותר מזה. הוצאת את שוע, אני לא נכנס עכשיו לשוע, למרות שאני בקטע הזה עם שוע, אבל עזוב את זה. העלית שחקן מהנוער בספסל? ברור. תכניס אותו. אבל איפה הייתה הטעות? אבל רגע, דודי, אתה יודע מה? אתה נשמע לי אינטליגנט. אתה יודע איפה הייתה הטעות? בהכנה למשחק, לא, בהכנה למשחק, אתה יודע איפה? פתחת עם הזר החדש, עם לאו, נכון? אתה יודע, אני הייתי בטוח... לא, שנייה, כבר פתחת איתו? אני הייתי בטוח שהוא יכול לעשות 90 דקות. אתה פתחת עם שחקן בידיעה שהוא יכול לעשות 60 דקות. הפסדת החילוף עוד לפני שהמשחק התחיל. הפסדת החילוף ואתה לא יודע איך המשחק שלך מתפתח. איך עושים דבר כזה? אז לאו, אז עם כל הכבוד, יכל לעלות גם בדקה 60 אתמול. שהוא פתח אתמול, אמרתי, יופי, חבר'ה, בוא נראה אותו. אבל אני לא ידעתי שהוא כבר דקה 50-60 לא עומד על הרגליים. הפסדת החילוף עוד לפני שהמשחק התחיל. לא עושים דברים כאלה. מה שאני רוצה להגיד, והכל, כל מה שאנחנו מדברים עכשיו מוביל לנקודה אחת, אם אתה באמת רוצה להיות, לקחת אליפות, ואתה רוצה לכוון הכי גבוה, אתה חייב מאמן שיש לו ניסיון גם בלהביא אליפויות. ואין יותר מתאים כרגע מברק בחר, שאנחנו גם יודעים שהוא עד את המועדון הזה מגיל צעיר, והיה לו גם... דודי, אבל עוד שאלה לי אליך. דודי, עוד שאלה לי אליך. באיזשהו מקום, מרקו בלבול, הפך פה את הקריירה על פיה. נכון, יש לנו ביקורת מקצועית, הכל טוב ויפה. על הפסד אחד, כמו אתמול, שהוא מאוד מאוד מאכזב, אתה כבר מחליף אותו? לא, אני אגיד לך, כי זה לא רק על אתמול. אתמול זה כבר היה שנגמר לו המזל. אבל זה קודם כל השנה, מחצית ראשונה,
אנחנו לא טובים. נכון, נכון. למה? בוא תשנה, באמת, בוא עובדה. תכניס את הוואט, תכניס את שואה. תכניס הוא לא ישנה, את מרקו שני. מאוד מקובע. אבל לא ישנה. נכון. גם נגד לא הפועל נכון. תל אביב, אתה תראה את ה-4-3-3. לא ישנה כלום. אז, זה מה יש. אני מקווה שאתה יודע מה, הלוואי וברק יבוא, ואתה תראה שאם ברק בחר יבוא, אם השנה אנחנו לא ניקח אליפות, שנה הבאה אנחנו כן ניקח, וזה אני דודי, בטוח. דודי, אני חייב להתקדם, אני מודה לך. תודה רבה לך. שבוע טוב, יקירי, ביי. מה קורה, אלעד? אהלן, אני, מה שלומך? מצוין, תודה גבר, מה אני נשמע? אני מתקשר לגבי שלוש נושאים, אני אדבר איתם ממש בקצרה כל נושא. דבר ראשון, באמת, חצי מקבוצת הליגה חייב לשחק עם שתי חלוצים באמצע. אין שום סיבה בעולם לשחק באותו מערך מקובע, שהוא, כמו שהוא משחק עם כולם, הוא חייב לרנן את הראש לגבי זה, זה לגבי מרקו. אוקיי. דבר שני, אני יושב, יש לי מנוי ביציע המזרחי התחתון. כן. אני עקבתי אחרי סולו ליך במשחק הזה, תקשיב, הבן אדם, לא יודע, הוא שחקן בית שלנו, הבן אדם אדיש, מופלם, אני לא מבין מה הקטע, כל מסירה שנייה שלו זה אחורה. אין לו את ההתלהבות, אין לו את הפשן, הוא חצי כזה רדום, חצי לא, אין לו את המבט בפנים שצריך, איך שאומרים, לתת כמו שצריך. כן. אני לא מבין את הקטע של השחקן הזה, אני עם כל הלב, אני הייתי בטוח, שחקני בית, הם עולים עם פשן, עולים עם תשוקה. זה עניין של אופי. אני אקפתי אחריו 90 דקות, אני כאב לי לראות את השחקן איך שהוא מתנהל במגרש. תראה, אני יכול להגיד לך שבאיזשהו מקום, קבוצה שלמה אתמול הגיעה מאוד מאוד שעננה, מאוד מאוד לא מוכנה, אני לא ראיתי טירוף, לא יכול להיות ששחקנים כפר סבא באים ראשונים לכל כדור, לא יכול להיות שבדקות הפתיחה רק נטע לביא מתרוצץ כמו משוגע, לנסות להשיג את זה, מנסה להשיג את זה עם הלשון בחוץ, ואין סביבה, דווקא אתה יודע מה, במשחקים כאלה, אני מצפה מנטע לתפוס את האנשים מהאוזניים שלהם ולהעיר אותם. אבל שיהיה לך את התשוקה, אתה רואה, אין, הקבוצה הייתה רדומה, אין, אתה צודק, המילה תשוקה היא הבסיס לכדורגל. במקום לשים אותה ברשת כמו מסכים, גדול. וואלה, מסכים איתך עם כל הצער של העניין. דבר כן. נוסף, אין שום סיבה, עוד הפעם אני חוזר נהיין שואה, שחקן שנתן בעשר משחקים, 9 גולים בקבוצה כמו בני יהודה, אין שום מצב שאם הוא ישחק 20 משחקים במכבי חיפה, 90 דקות, לא ייתן את 15-20 גולים. אין שום סיבה כזאת. נכון. אין שום סיבה. נכון, אבל היה פה פיקשוש מקצועי של מרקו מול הילד הזה, צריך להגיד את האמת. אבל יש נתונים, הנתונים מראים בחץ, בקבוצה... כן, אבל בנתונים הם מסתכלים על ה-GPS באימונים, ואומרים, בן אדם לא מתאמץ באימון. אלה הנתונים שמסתכלים עליהם, מה אני אגיד לך? להגיד לך שזה נכון? אני לא בטוח. אני מקווה שביום שלישי אני אגיע עוד פעם למזרחי התחתון, ואני אשב במקום הקבוע שלי, שאני אראה פשן, אני אראה תשוקה. אני רואה איך אפשר מול כל הקהל הזה. בלי פשן ובלי תשוקה אין לך מה למכור. אחד הדברים שלי צרמו אתמול, אני לא הייתי בסמי אוף, הייתי פה בלופן. הייתי מכבי חיפה עייפה, מכבי חיפה שנותנת למשחק לעבור לידה, ואומרים לכפר סבא, בואו תניעו כדור, הכל טוב, אנחנו ניתן לכם את הגול דקה 60-70. זה לא עובד ככה, זה לא הגיוני. חשבתי שבחצי השני מרקו יפור איזה שתי שולחנות בחדר הלבשה, או נטע יפור איזה שתי כיסאות ונראה קבוצה אחרת, אבל בחצי השני לא קרה. לא קרה. אם מכבי לא תעשה את הסוויץ' לקראת יום שלישי, אתה גם לא תנצח את הפועל תל אביב לצערי. הוא חייב לשנות מערך. לא, לא יקרה, לא יקרה. לא יקרה, אני מסכים איתך לגמרי, לא יקרה. לא יקרה, לא יקרה. אני אוהב את סולליך, עם כל הכבוד, הוא לא צריך להיות בהרכב. אין סיכוי, הבן אדם אין לו תשוקה, אין לו כל כדור שלו. אחורה, אני עוד לא רגיע אחורה או שהוא נוגח בחוץ. באמת, עם כל הכבוד. אני מקווה שיום שלישי במזרחי שם למטה, אתה תהיה מרוצה. בעזרת השם, למטה. תודה, גבר, תודה, שבוע טוב שלנו. חברים, פרסומות וחוזרים. מכירים את כל השירים במחזמר מאמא מיה? זוכרים בעל פה משפטים מגבעת חלפון אינה עונה? תקים מדינת ישראל! כל הכבוד לצה! האזינו לתוכנית הבוקר של רדיו חיפה, נסו לענות נכון על החידון של תיאטרון הצפון, ותוכלו לזכות בכרטיסים זוגיים להצגות הכי שוות. עונת ההרשמה של תיאטרון הצפון נפתחה רק עד 8 במרס. רוכשים מנוי ובוחרים מתנה. כרטיס להופעה של עידן רייכל או ישראל קטורזה, או גיפט קארד בסך 300 שקלים לרשת גראס. לפרטים 8-814-814. איזה בוקר. ראשון עד חמישי ב-7 בבוקר, רק ברדיו חיפה. מבצע אונדו סטרס, השבוע באייס. 3 מוצרים במחיר שלא יחזור. והשבוע, כספת אלקטרונית רק ב-149 שקלים. בר מים חמים קרים רק ב-399 שקלים. מסך לד 32 אינץ' רק ב-299 שקלים. אייס. רק היום, מחר ובשלישי, בכל סניפי אייס.
ג'נרל מלגזות, היבואנית הרשמית של מלגזות פילר בישראל, המספקת שירותי טיפולים, רישוי, השכרה ומחירה בתנאי מימון נוחים. ג'נרל מלגזות, כי באנו לעבוד. הפניקס סמארט טראבל, ביטוח נסיעות חכם, המלווה אתכם 24/7 ביישומון אפליקציה, המוצא לכם רופא, מתאם לכם תור, ואפילו משלם במקומכם. כוכבית 5, 4, 3, 2, אתם יכולים להתקשר, אבל עדיף לחפש אותנו באינטרנט. הפניקס סמארט טראבל, ביטוח חכם, בלי לשלם סתם. פרטים גם אצל סוכני הפניקס, בהתאם לתנאי ההצטרפות והפוליסה, הפניקס חברה לביטוח בע"מ. להרגיש הכי רענן גם בחורף. עכשיו בסניפי בי, מבצעים מפנקים. לדוגמה, הוואי שמפו או תחליב רחצה 750 מיליליטר רק ב6.90 שקלים ליחידה. קרליין מולטי אפקט קרם יום או לילה 50 מיליליטר רק ב27.90 שקלים ליחידה. ספיד גרון 30 מיליליטר רק ב34.90 שקלים ליחידה. ועוד מאות מוצרים שבמבצע. בתוקף עד 17 בפברואר כפוף לתנאי המבצע. מהרו לסניפים. בי, פארמי בי. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20 מיוניב קטן. מה קורה עידו? ימי, מה נשמע? טוב, מה המצב? אני, אתה לא תאמין לי, אבל אני עד עכשיו עצבני מהמשחק אתמול. עד עכשיו, אחרי שישנו ואכלנו, ועדיין, אתה יודע, כל אחד הולך לעבודה. כן. נסים להירגע, ואצלי העצבים עדיין, כאילו, כאילו יצאתי במשחק אתמול, אתה יודע, דקה 90, ו... דקה 96. דקה 96, נכון, נכון. כן. נכון, למרות שאני, ואני אתך הכי כן, אני מבחינתי, ההפסד בטקו הזה, נכון שזה נקודה, אבל מבחינתי זה הפסד לכל דבר, גם אם היינו עושים שם הפסד. העצבים שלי באו מהגישה. מהדברים שאתה מצפה, אתה יודע, אתמול היו כמות צופים שלא מובן מאליו נגד כפר סבא, שאתה ב-23,000 אוהדים, והיה טירוף. נכון. היה מזג אוויר מושלם, כל התפאורה הייתה לפרק אותם. כן, אבל באו בגישה נינוחה, שהכל בסדר, והכל יבוא לבד. אין דבר כזה. אבל אני הרבה זמן רוצה לעלות לדבר איתך, שאתה יודע, אתמול הכי חכם לדבר בדיעבד, אבל אם נלך משחק, אתה יודע, בחודש, חודשיים האחרונים, אנחנו שמים לב שמכבי חיפה, ודיברנו על זה הרבה פעמים. לא משחקת 90 דקות, משחקת 20 דקות, וב-90% מהזמן זה עוזר לה לנצח, אבל... נכון, נכון. לא הגיוני ש... אתה יודע, מחצית אחת היא נעלמת, מחצית אנחנו... שנייה היא מתחיל. אני מדי תוכנית שלי פה, מדברים תמיד אחרי משחק, הזה שאיך יכול להיות שהחצי הראשון הוא כזה נורא. שהחצי הראשון כאילו מכבי חיפה לא מופיעה, ואז בחצי השני, ב-7-8 דקות, עושה גול, עושה 2, לפעמים עושה אפילו יותר, באיזשהו מקום, זה קורה כמעט עונה שלמה שיש לך מחצי ראשון שמכבי חיפה לא מופיעה. יכול לתת לך לא מעט דוגמאות, סתם, נס ציונה פה בסמי עופר, 0-0 במחצית, נגמר 4, ואתמול זה לא היה, כי החצי השני היה לא פחות גרוע מהראשון, אבל אני יכול להגיד לך שמעבר לעניין המקצועי שהוא היה קטסטרופלי, אמרת פה את המילה המאוד מאוד נכונה, וזה העניין של הגישה. הגישה אתמול המשחק לא הייתה נכונה. אתמול שמעתי את מרקו מדבר, והוא אומר, לא הייתה שעננות, אבל אני לא קונה את זה. כי אם אני רואה את מכבי חיפה בא ונותנת למשחק לעבור לידה, זה שעננות מבחינתי. אני מסכים איתך, אני אתה יודע, להבדיל, אתמול שמעתי את האפטר גיים, ובאמת כל העליהום על מרקו, ואני מסכים שמרקו עושה טעויות. אני עדיין, אתה יודע, יאני, ואני עדיין בוא נגיד, אחד שנותן ימי חסד, לא שוכח מאיפה הוא לקח אותנו ולאיפה הוא הביא אותנו. אני כן חושב שמישהו שם צריך לתת לו הכוונה ברמה של רכש וברמה של ניהול משחק. זה, אולי מרקו אם היה בזיבו איזה מנהל מקצועי שיכול לעזור לו ולהדריך אותו, אז אולי היה לו יותר פשוט. יני, ואתמול אתה מבין כדורגל. אתמול אתה ראית ששלטת במחצית שנייה זה בכלל, אתה יודע, שלטנו לפי דעתי עם האחוזה של הכדור. כן, אבל זה על ריק, זה על ריק. אין לך, אני אסביר לי, יני, זה מאוד פשוט. שאתה רואה שמנים את הכדור מימין לשמאל, משמאל לימין, ואין לי תליו רפאלו, ואין לי תיאני שיתן, אתה יודע, אתה דאבל פאס, אתה מסירה לעומק, את לפרוץ את ההגנה, אין את זה. נכון. פעם היה לנו את שרי, שרי כבר מי, אתה יודע, לא צריך להרחיב. שרי לא פוגע. אז אין לי את השחקן הזה. אז עומדים מגן אם אני זר, אבל אני צריך שחקן שידע לפרוץ הגנה. אני חושב, אתה יודע, גם כולנו דיברו פה, כולם דיברו על ינואר, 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 איזה חיזוק מכבי עשתה בינואר? מה זה, כלום? היא לא עשתה שום דבר, היא לא עשתה שום דבר, אני לא חושב. מגן זר במגן זר, שלא משנה כמה המגן הזה יהיה תותח, וואלה, אני לא יודע אם הוא זה שפה יעשה את ההבדל בצורה כל כך גדולה, אבל אני מסכים במה שאתה אומר, ואני חושב שאחד הדברים שאותי באיזשהו מקום מאכזבים, זה הקיבעון של מרקו, ואני אסביר אותו. אני חושב שה-4-3-3 פתיחת המשחק זה לא היה נכון, אני הייתי עולה עם עמוד ורוקביצה כשתי חלוצים, אמרתי את זה גם לפני. אבל ניסן בא ונותן דוגמה, הוא אומר 4-4-2, אתה נופק את שאתה בא מול כפר סבא בבית, שיש להגנה כל כך חלשה, בלי ארבעה שחקני הרכב, ואתה נותן לבלמי שלה להניע כדור. זה הגיוני?
אז תגיד לניסן, תתקשר, תגיד לו, שקטן אומר שזה לא הגיוני, ואני לא קונה את הטענה הזאת, כי אני לא אוהב את הטענות האלה, וזה חרטה ברטה מבחינתי, ואני מכבד את ניסן ואוהב אותו, אני לא אוהב את הטענות האלה. מכבי חיפה בסמי עופר, מול כפר סבא, לא יכול להיות שהוואד יושב בחוץ, סולליך לא מספיק טוב. אתה מוציא את שרי ושם את הוואד כחלוצים. לא, אני מוציא את סולליך, הוא לא מספיק טוב, לא אטום נגד בני יהודה, תעלה עם הוואד ורוקביצה כשתי חלוצים, שיתרו שם לחץ על ההגנה, לא יכול להיות שכפר סבא, מניע כדור. ומי במקום סולליך? והכל... מה? 4-4-2 צחק. שחק 4-2. יפה, אז אני משחק עם 6 עם נטע, לידו את אשכנזי, מזיז את שרי טיפה ימינה, משחק עם יצרות בשמאל, ורוקביצה ואוואד, שני חלוצים, הכל בסדר. את זה הוא לא ניסה כל השנה, אני... אז מה? אז תנסה, תנסה. מה יכול להיות? עוד שאלה לי אליך. איך יכול להיות שסתיו נחמן ילד מהנוער? לא מקבל 10 דקות, רבע שעה. במשחק שאתה הכי צריך לתת גול. יש לך שחקנים, כמו שאתה אומר, כמו הפחד בקיבעון, ולא... תשמע, אנחנו יכולים להעביר ביקורת מהם ועד מחר. יש פה מאמן שבאיזשהו מקום הוא מדווה את הדרך המקצועית, לטוב או לרע. בסופו של דבר, מרקו יימדד ויבחן בסוף העונה. אני חושב שכל מאמן שימצא במכבי חיפה, ומכבי חיפה לא עושה אליפות בסוף שנה, זה לא שווה כלום. מועדון כמו מכבי חיפה, אם הוא מתכנס ולא עושה אליפות, אז אתה יודע, אני אומר את הדברים האלה, ועידו, ואני חייב להגיד לך את האמת, שאנחנו עושים, כולם כועסים עליי, גם במועדון, ויש גם מועדים שאומרים, בונה, אתה מלא את רף הציפיות. אני נולדתי במועדון הזה עם רף ציפיות הכי גבוה. אל תזכירו לי מה היה לפני 4-5 שנים, אומרים לי, מאיפה היינו? די, איפה היינו? אנחנו כבר במקום אחר. אתמול הגעת למאני טיים, עזוב, אז מה נגיד, לפני שנה איפה היינו? חלס עם החרטה הזאת. חלס, אנחנו חונכנו, אני חונכתי על המצוינות. שאני הייתי לוקח מקום שני, ינק עליה נותן לי נגיחה בפנים. שאני הייתי מסיים מקום שלישי, אומרים לי שאני עגלה ואפס ולא שחקן. זהו, ככה אני גדלתי. אז אני לא יכול לקנות אחרת. מי שרוצה אחרת, שלא לבריאות. עידו, אני חייב להתקדם. אם היה לנו שחקן אחד כמוך, אני עם התכונות, באופי שלך, אני בטוח שאתמול התכונות נראים אחרת. עידו, תודה. ביי, שבוע טוב. תודה, תודה, אני מעריך את זה. תודה רבה לך, שבוע טוב. אבי, מה העניינים? מה שלומך? מצוין, מה קורה? וואלה, אני רציתי קצת, אם אפשר, לדבר על מרקו בלבול. דבר, הבמה היא שלך. הבמה היא שלי. אני גם שומע אותך ושומע את כל הפרשנים שאומרים, כמה שמרקו בלבול הפך את הקבוצה הזאת, וכמה שמרקו בלבול עשה את הקבוצה הזאת טובה. והדעה שלי כרגע, מה שאני הולך להגיד כרגע, אני לא אומר את זה אחרי הפסד, אני אמרתי את זה גם אחרי ניצחונות. מרקו בלבול, מי הניצחון שלו נגד הפועל תל אביב, שהוא הוציא את דולף חזיזה, שהוא היה יחיד פעלתן בקו, במקום להכניס עוד שחקן התקפה, ובטעות עבר לשוע הכדור בין הרגליים, הגיע למבוקה שניצח את הדקה 92, והחילוף שלו פה בסמי עופר נגד ביתר ירושלים, שהוא הכניס את מקסים פולקוצ'נקו כדי לשמור על התוצאה, ואף אחד לא יגיד לי אחרת. הוא הכניס את מקסים, במקום להכניס שחקן התקפה, הוא הכניס שחקן שישמור מרכז שדה, כי הוא מהטבע שלו מפחד להפסיד את המשחק. מרקו בלבול זה לא מאמן שיכול להוביל את מכבי חיפה, לא לאליפות, גם מקום שני בימים טובים. אני אנמק את זה. הפועל באר שבע היום זה הפועל באר שבע הכי גרועה של 10 השנים האחרונות. ביתר ירושלים זה קבוצה שמתחילה, איכשהו התחילה לבנות את עצמה השנה, בדנו טלאי על טלאי על טלאי, והנה הם קרובים אליך 3 נקודות למקום שני. מאמן, שיאני ואתה שיחקת כדורגל ואני עד היום משחק כדורגל, מאמן ש-19 מחציות מתוך 21 מחציות לא מנצח מחצית ראשונה, הרי שאנחנו היינו באים ובאים לאספה טקטית בתחילת משחק, הרי מה, איפה עומד כל המבנה של הכדורגל? במחצית הראשונה, מחצית ראשונה, יותר ממושמעים טקטית, יותר הכל. מתי הקבוצה מתפרקת? מחצית שנייה, שזה עייפות, שזה כושר גופני, שלא מספיק טוב אצל קבוצות אחרות, ואצלך כושר גופני מצוין. השנה הביאו למרקו בלבול זרים, שהוא לא בחר, זרים מצוינים, כושר גופני פצצה, וליגה אחת החלשות שהייתה בגלל זה מרקו בלבול במקום שני. רגע, רגע. אני בספק אם הוא לא יאבד אותו גם. יש הרבה במה שאתה אומר, וגם חלק מהדברים אני לא מסכים איתך. לגבי הלא בחרת הזרים, אני לא מסכים איתך, הוא בחרת הזרים. לגבי זה, אתה לא יכול לקחת ממרקו באיזשהו מקום שכן הוא שינה פה דברים. מכבי חיפה באיזשהו מקום הייתה בשנים רעות, במרקו שינה את הדברים, הביא אותך לצמרת. השאלה מהמקום שהוא הביא אותך עכשיו לצמרת, לאיפה שאתה נמצא, אם הוא יכול להמשיך לך את הקפיצת מדרגה באיזשהו מקום, בזה הוא ייבחן. בזה הוא ימדד בסופו של דבר. אפשר לתת דוגמאות על דברים פחות טובים שהוא עשה, ויש הרבה, אבל הוא גם עשה דברים טובים. אתה לא יכול לקחת גם את הדברים הטובים. אני יכול להבין את הדברים שאתה אומר, אתה צודק בדברים שאתה אומר, אלה עובדות, אבל גם צריך לראות את הדברים הטובים, והוא עשה כן דברים טובים, לאורך זמן, כמכבי חיפה ששואפת למועדון למצוינות ולאליפויות, ושום דבר אחר מזה מבחינתי, אתה יודע, יש כאלה שלא הסכימו וסבבה, הכל טוב, כל אחד יכול לראות את זה בצורה בינונית, כל אחד בראייה שלו, יכול להיות שאני מגזים, אבל כל דבר עם מועד אליפות ולהיות שם כבום כקבוצה פצצה,
לא מתקבל. לא, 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 לא עם מאמן שמכניס קשר אחורי, במקום להכניס חלוץ, ואפילו שהילד הזה בן 17 צריך לתת לו לשחק. זה, ודבר אחרון שאני רוצה להגיד לך, לפי דעתי, מכבי חיפה, השנה הזאת באה לה בפוקס. כזרים הביאו לפה שחקנים, מבחינת, אין פה שחקן אחד שבא לך בעלות, שקנית אותו במיליון, מיליון וחצי, כמו שבית ירושלים, קנו ארבע שחקנים. אבי, תגיד, איזה שאלה אליך, אבי, הרבה ממה שאתה אומר. יניב, דבר אחד, תן לי, דבר אחד. אני אומר שאם כבר הגענו למצב הזה, שהגענו כרגע למצב, כי הרי דיברו על דולף חזיזה, ביובל אשכנזי, שזה לא רכש, כל מה שהבאת בתחילת העונה, הבאת, אתה יודע, בטלאי על טלאי, בלי כסף. אוקיי, אוקיי, אז... אתה במצב של שעמדה במצב של ארבע נקודות עכשיו. אוקיי. לא תנחית פה שתי זרים, אתה מביא לי זר מהמקדונלד. אבל זה לא הבעיה של מרקו. אולי במועדון לא נותנים לו, רגע, עצור. רגע, אבי, אבי, עצור, פה אתה מתבלבל. אם במועדון אומרים למרקו, יש לך 5 מיליון יורו להביא שחקנים, הוא לא היה מביא? אז זה גם את ינקלה אני לא מבין. מה אתה מדבר? אתה רוצה להגיד לי שיש מאמן בעולם? רגע, אבי, רגע, אתה פה קצת מתבלבל. יכול להיות שאם ינקלה, אם מרקו היה אומר, מרקו, אם היה לו תקציב, לא היה מביא תותחים? היה לו תקציב כנראה להביא. כנראה הוא לא להביא שחקנים לעבור חופשיות. אבל אתה יודע מה הלך הרוחות שהם הולכים ומספרים? מרקו לא רוצה. כמו עכשיו בעניין עם אשק. תגיד לי, יש שחקן. עצור, אבי, אבי, עצור. אבי, אתה לא מקשיב. אבי, אני רוצה שתקשיב גם, כי אנחנו נקרא סוף התוכנית. אין מאמן שלא רוצה להביא שחקנים טובים. אין מאמן שלא רוצה להביא לפה תותחים. אני חושב שמרקו כן רוצה להביא. אני לא יודע מה הקשר שלו עם ינקלה לגבי הבאת שחקנים. לא יודע מה התקציב שנתנו לו בינואר. כרגע בינואר לא הביאו כלום, והכל זה חרטה ברטה במה שקורה פה כרגע. אז אני מאשים פה את ינקלה, כי ינקלה יש לו הזדמנות חד פעמית השנה. אולי הוא לא רואה את זה. אולי הוא לא רואה את זה. הם יסתחררו מהפרפליי, לא יהיה לך סיכוי. לא הם, ובטר שנה יקנו מכל אבל היד. אבי, וואלה, יש הרבה ממה שאתה אומר. אני חייב לסיים. אני... אבי, שיהיה לך שבוע דרך, לך תירגע קצת, אבי, בוא נדבר בטירוף. לא, תשמע, אני לא ישנתי בלילה, אני בעצבים מטורפים, כאן לנו הזדמנות חד פעמית השנה לעשות משהו, יניב. אתה יודע מה יותר מעצבן אותי, אני חייב להגיד לך, לא מעט אנשי תקשורת מדברים איתי, ואומרים לי, לא נורא, קורה. אני, הלא נורא קורה הזה, מוציא לי שערות מהמוח. טוב, אבי, יאללה, אני חייב לך. אבי, לא, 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 לא יכול, אבי, לא יכול, אבי, לא יכול, יאללה. אבי, להתראות. אבי, שבוע טוב, ביי. לא נורא, קורה. מה אם אני... לא, תקשיב, אתה יודע, אני חייב להגיד לך. קודם כל, בכדורגל קורה ומפסידים. זה נכון. אבל אני חושב שגישה כזו היא לא נכונה. היא לא נכונה, אבל אתה יודע, זוהי רק דעתי, אני לא בא להתווכח עם אנשים, אני לא במקום הזה. אני אגיד לך משהו, לפני איזה שעה, היה לי קצת דין ודברים פה על כל מיני דברים בכדורגל, ואז אמרתי, למה אני צריך את זה? נשבע לך את הבן, אתה יודע, כל השנים שלי בכדורגל, הייתי שחקן מוביל, לטוב או לרע. הרבה פעמים גם היה רע, וגם שהיה טוב, אתה יודע, אבל יש לך כאב ראש. אמרתי, מה אני צריך את זה? אני מאתמול, 9,000 טלפונים, 9,000 שידורים, אני נשבע לך? לא משנה מה תעשה, כדורגל זה חלק ממך, זה מה שבחרת. קבי חיפה, אין בעיה. חלק ממני וגם תמיד. התקשורת כן. הפך להיות חלק אני... ממך. וביחד, אתה חוטף 9,000 הודעות אחרי הפסד, ו-5,000 אחרי ניצחון, ועמודי היום... ממה שאני קוראתי בימים האחרונים, כנראה שעוד לא הבנתי את המשחק פה של התקשורת, אתה יודע? כאילו אני שומע כל מיני קולגות שלי לתקשורת וכאלה, קשה לשחק את המשחק. תראה, אני בטוח שאם היית מדבר עכשיו עם מישהו על הקו שגדל בזמנים שלך והיה איתך בתקופות האלה שמכבי לקחו אליפויות, אז הוא היה חושב כמוך. אבל אנחנו מדברים על זמנים אחרים, ודברים השתנו, והרבה שנים לא היינו שם בקרבות, אלה ואנשים גם התחילו עם העיר. אני מדבר עליי, אני לא חשבתי בכלל שפעם אני איש תקשורת. אתה יודע, שאני מדבר בתקשורת ויביע פה את דעתי. אני לא עושה את זה כאיש תקשורת, אני בא כאילו להגיד מה שיש לי באמת בבטן, וזה לא טוב להרבה אנשים באוזניים. בסדר, וזה גם עושה טוב להרבה מאוד אנשים באוזניים, ואין מה לעשות. לא יודע אם לי. תראה. לא יודע. כמו כל דבר בחיים, יש טוב, יש רע. כן? כן, לא חושב שיש משהו אחד שעשינו אותו אי פעם, ואמרנו בזה יש רק טוב. תגיד, במהלך כל הקריירה שלך ככדורגל, היה רק טוב? לא, תמיד היה גם דברים רעים. אבל היו הרבה דברים טובים. נכון. אתה יודע מה זה לבוא כל בוקר כפר גלים לעשות אימון? האמת שאני לא. אני לא, אני יודע רק לבוא להצטלם בבר מצווה. איך אני מתגעגע לאימון בכפר גלים בן פורת? אפשר לעשות אימון בכפר גלים. איך? לא יודע מה, אי אפשר לעשות איזה אימון. אבל לא ככה, לבוא, לבוש את המדים, לראות לאימון. איזה טוב. יאללה, נו. בוא נלך חזרה. אז עמודי ככה, באווירת השיחה אין מקום אחר. הוא בחר את השיר אין מקום אחר. אופה, משינה, יובל, אני מת עליו. שלומי, איזה אנשים. אז ניפגש מחר. מחר, חברים, אנחנו פה. אתה גם מחר מארח מישהו, לא? לא? יכול להיות. כן, יכול להיות. שכחתי מכל נשאיר את זה כסימן של... הבלגן שיש לי פה. אתה מארח, אתה מארח. אה, יופי, טוב, חברים. אתה מארח. טוב, אנחנו נהיה פה מחר, חברים, אחרינו מגה מיקס. יאללה, ביי, נפגש מחר.